היי גייז, טוב, הקיץ כאן, והלחות, והחום, וה... ואחד הדברים ששואלים אותי הכי הרבה בקיץ, זה השיער, על השיער שלי. איך השיער שלך נראה כזה טוב בלחות, איך הוא מרזיק מעמד בלחות, את מדברת על זה שאת חופפת כל 3-4 ימים, איך את עושה את זה, איך השיער מרזיק מעמד. אז חשבתי שאני אעשה עוד סרטון על שיער, כי מלא זמן האמת לא עשיתי, ואני אדבר קצת על זה, תוך כדי שאני אעשה את השיער שלי יחד איתכם, ואתם תראו. אז קודם כל אני אוציא את כל השיער שלי מהמברשת, כי זה ממש לא מנומס שבאתי לצלם ככה סרטון עם כל השיער שלי במברשת. ואני אתחיל קודם כל בלהבריש את השיער שלי. עכשיו שימו לב, אני מברישה את השיער שלי בעדינות. אני לא יכולה לראות אנשים שבאים ועושים... לא, חברים, אתם שוברים לעצמכם את השיער, אל תעשו את זה. אז ממש בעדינות מלמטה עד למעלה, וגם כשממש קוראים את השיער, זה מאוד מאוד מנפח את השיער. שימו לב, השיער שלי הוא נקי לגמרי, אני חפפתי אותו אתמול בסביבות 7:30 בערב, ככה שעד שהלכתי לישון הוא כבר כמעט התייבש לגמרי. אני ממליצה קודם כל לא ללכת לישון על שיער רטוב, כי הוא בוודאות לא... יהיה יפה למחרת. טוב, אז השיער שלי מוכן, ואני בטוחה שהרבה מכם תגידו כאילו, וואו, השיער שלך נראה טוב ככה, למה את עושה דברים עם חום וכאלה. השיער שלי באמת הוא מאוד מאוד חלק, ולכן יחסית קל לי להתמודד איתו, אבל כשאני לא עושה עיצוב, בין אם זה בייביליס, בין אם זה מחליק, לא, פן, לא משנה מה, אז השיער לא מרזיק מעמד כמה ימים, ובדרך כלל אחרי יומיים כבר הוא נראה מגיל כזה, ואז אני צריכה לחפוף אותו, ואני מעדיפה שלא. אז דווקא אני מוצאת שכאילו עם זה שאני עושה עיצובים לשיער, זה שומר על השיער שלי ליותר זמן. עוד פעם, התחלתי לשעמם את ג'אנגו והוא הלך. ועכשיו אני עוברת למסרק, כל העבודה שלי מעכשיו תהיה עם מסרק. מסרק גדולה, מסרק זה נקבה, מסרק גדולה, מסרק גדול. נראה לי זה לא נקבה, מסרק גדול, לא יודעת, who knows. ג'אנגו, חזרת אליי? ג'אנגו חזר. אז קודם כל להגנה מחום על השיער שלי, אני אוהבת להשתמש בשילד, ושילד, style extending spray. עכשיו אני מוצאת שזה גם מגן מחום וכאלה, גם יש איזה ריח ממש ממש טוב, אבל בלי קשר לזה, זה באמת עוזר שהעיצוב יהיה יותר זמן. קוראים לזה style extending spray, כאילו מעריך את החיים של העיצוב. זה שקשק טוב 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 טוב, ממש ממש חשוב, ולא להעמיס יותר מדי. זהו. טוב, אולי עוד קצת. זהו. ואז אני לוקחת חלק ראשון, מסרקת אותו כמו שאתם רואים, לוקחת את המחליק שלי שהוא כבר חם, ואני לאט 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 עוברת על המחליק, ותמיד אני לוקחת את המחליק קצת כלפי פנים, ואז הוא בעצם מסדר לי את כל השוונסים של השיער. טוב, זה ממש קשה לעשות את זה בלי מראה. אולי אני אביא מראה. יופי, אשלי, 5 שנים ביוטיוב ועוד לא למדת שכדאי לצלם סרטון עם מראה. כל הכבוד. כמעט שברתי את המראה. לאחרונה אני אישית לא אוהבת לעשות מחליק שהוא חלק חלק חלק, ההפך, אתם תראו שבהמשך אני עוד אעשה כל מיני טריקים מגניבים כדי שלשיער יהיה קצת מרקם, אבל עצם זה שמעבירים את החום על השיער כבר סוגר את הקוטיקולה של השערה וגורם לעיצוב להיות הרבה יותר עמיד, אז כן. רגע, צד שני, לא שמתי שילד. עכשיו אני אוריד את החלק הבא של השיער, וגם פה אני, כאילו, אני לוקחת רק את החלק העליון, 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 וכן, חברים, יש לי פס לבן בשיער, זה לא מזקנה, זה חוסר פיגמנט, שיתעצם לי בגלל הלידות, כן, כן, אני מתה על אלה שרושמים לי, יו, איזה סקנה, את יש לך שיער לבן. קצת צ'יל. ועכשיו מה שאמרתי לכם, אני לא אוהבת שזה כאילו ממש ממש מחליק כזה מקלות, אז אני עושה קצת וייב, אז אני לוקחת את המחליק שלי, קצת פונה החוצה, ולאט לאט מורידה, אני לא ממש עושה טלטל, כי אני לא רוצה כאילו בייביליס פה, אבל אתם רואים? זה נותן מראה של פחות מחליק, יותר טבעי, יותר... I woke up like this. אז אני לוקחת את זה, ומסובבת טיפה...
אתם יכולים לראות שזה נראה סופר סופר טבעי, כאילו ממש ממש יפה ליום יום, זה לא נראה מעוצב מדי. אני חושבת שלקבל את המראה הזה, מה שהכי חשוב, כאילו בניגוד למה שרוב האנשים עושים במחליק, זה בדרך כלל עושים ככה, ואז ממש צמוד לקרקפת מורידים את זה. ואז מה שקורה זה יוצא פשוט מחליק מקלות, בלי נפח ובלי תנועה בשיער, ואז זה נראה נורא נורא עשוי, וזה בדיוק לא מה שאני רוצה. אז כאילו אם אתם שמים לב, אני לוקחת את המחליק רחוק מהראש, אני אראה לכם עכשיו בצד הזה, כאילו נגיד באזור הזה מה שחשוב לי, זה כאילו שפה ייראה סבבה. אז אני לוקחת את כל השיער מפה, עם המסרק כלפי חוצה מהראש, אתם רואים ממש החוצה? אז בניגוד למה שרוב האנשים חושבים, במקום לקחת את המחליק ככה, אני לוקחת את המחליק מלמעלה, בחלק פה, ואני לוקחת את השיער רחוק מהראש, ואז כבר מחליקה את שער השיער. זה הגיוני? תראו, תראו זה יפה, זה נופל. אתם רואים? זה פשוט עושה את השיער כאילו יפה, אבל טבעי. זהו, סופר סופר קל, עכשיו רק החלק האחרון של השיער נשאר. תחליטו אתם איפה אתם רוצים את השביל שלכם. קטע הזה, שזה טבעי בשיער, אני לא רוצה להרוס את זה, אני רוצה להשאיר את זה, אבל רק פה, מה שכאילו השיער השרוף שלי, שהוא כאילו לא נראה טוב, אני רק את זה קצת רוצה לעבור על זה, שזה יראה טוב. אז אני קודם כל ניקח את הצד השני, ופה גם ממש ממש חשוב לא להחליק יותר מדי את החלק הזה, כי זה כאילו, אם זה יותר מדי צמוד פה, לא יודעת, אני פחות אוהבת. אז אני לוקחת מפה, אני לוקחת את המחליק כאילו קצת החוצה ככה, ואז אני מחליקה. עכשיו את כל השאר אני לא אקח ממש מהקרקפת, כי שוב אני רוצה שעדיין יהיה לי שם קצת נפח, אז אני מתמקדת על החלק התחתון של השיער, ואני לוקחת את זה טיפה כלפי פנים, כדי שהסיומת תהיה יפה, ולהכניס את כל הקוטיקולות פנימה, תראו. איזה הבדל, זה כאילו ממש ממש בקטנה, אבל בעיניי זה עושה מה זה הבדל, כאילו השיער נראה פי אלף יותר טוב. בגדול זה החלק כאילו שאני ממש צריכה לעבוד עליו, כדי שזה ייראה פשוט יפה וחלק. אני חושבת שסך הכל מה שחשוב להבין מהמדריך הזה, זה שהכי חשוב לי זה איך מרקם של השיער שלי נראה, ופחות אם הוא ממש ממש חלק או מטולטל. כאילו לי חשוב שהשיער נראה עם ברק. יואו, אני חייבת להסתפר, אימאלה, זה הכי לא ישר פה ביקום. אז בהחלט אפשר לראות את ההבדל במרקם בין הפס שעכשיו עשיתי וכאילו האזור הזה. אני חייבת להגיד לכם משהו, לא כל מחליק בעצם משנה ככה את המרקם של השיער וסוגר את הקוטיקולה. אז אני ממש אוהבת את המחליקים של המיקה, אתם יודעים את זה, זה הסיבה, לא רק בגלל שזה מגיע לחום מסוים, הגובה של החום מבחינתי זה לא מה שקובע אם מחליק הוא טוב או לא, ההפך, מחליק שטוב לא צריך לשים אותו על חום מאוד גבוה. אוקיי, ועכשיו לחלק האחרון, שאני לא רוצה להרוס את זה, זה נפח מאוד טבעי, ואם אני ארוס את זה, זה יראה כאילו עשיתי מחליק, ואני לא רוצה שזה יראה שעשיתי מחליק, אז אני לוקחת את השיער, משפריצה את החלק התחתון בלבד, ואתם רואים שכל החלק הזה ממש יפה, רק פה, אני מעבירה את המחליק רק כאן. אפשר לראות שכל החלק הזה של השיער שלי בעצם לא כל כך עשיתי פה מחליק, ולכן זה נראה מאוד מאוד טבעי, כאילו לא עשיתי מחליק. כשסיימתי, אני נותנת לשיער קצת ככה להתקרר, ואז אני אוהבת לקחת ספרי, ומה שחשוב זה לקחת ספרי שהוא לא extreme hold, אלא משהו כמו זה, זה הטוני אנד גיא casual, וקוראים לזה flexible hold hairspray, light hold with natural movement, זה אומר שזה ספרי שהוא עדיין מאפשר לשיער לזוז, הוא לא ממש ממש חזק ומקבע, אז לשקשק את זה ממש טוב, וגם צריך לדעת מאיזה מרחק לשים ספרי לשיער, כי עכשיו אם אני באה ועושה את זה מקרוב מדי, אני אקבל גוש של לחוט, בעצם מהספרי, משהו רטוב פה, וזה יכול להרוס את כל מה שעשיתי. אז מה שחשוב, ומשהו פה דביק משום מה, לא יודעת, מה שחשוב זה כאילו לעשות את זה ממש מרחוק. ורק לתת לזה כאילו ליפול על השיער. אז זהו, אז ככה אני עושה את השיער היומיומי שלי בקיץ, ככה זה מחזיק לי מעמד במהלך כמה ימים טובים, והשיער נראה מאוד מאוד טבעי,
זה באמת לא נראה מתאמץ מדי, ומה שיפה בעיניי זה שביום השני אפילו, זה נראה אפילו קצת יותר טוב. אז זהו, זה הסרטון שלי להיום, מקווה מאוד שזה עזר לכם, אם אתם עוד רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם, ולחיצה כאן, פשוט תלחצו כאן. אתם יכולים גם לצפות בסרטון הזה, אם עוד לא צפיתם בו, אני ממש ממליצה בחום. שיהיה לכולם אחלה יום, להיפגש בסרטון הבא. Love you guys. ביי.